פשוט, רבותינו האהובים והיקרים, יסף השם ככם אלף פעמים, וגופה ונורא מעל יאמן כן יהי רצון. המשך הגמרא שלנו, שבת י"ג עמוד א'. תנא דבאליהו, תנא דבאליהו, מעשה בתלמיד אחד ששנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה. כלומר, עם כל זה שהוא שנה הרבה משניות וקרא הרבה, הכוונה בתורה שבכתב, התמיד גדול, למד הרבה תורה שבכתב, הרבה תורה שבעל פה, אבל ואפילו בתוספת שימש תמיד החכמים הרבה, הכוונה לראות בעומק את עומק דיני התורה, בסברות, בטעמים, והעומק שיש, נו, די, לא לזוז, והעומק שיש בכל מימרה, בכל דבר שחזל, שזה למעשה עיקר הכוח של תלמיד חכם. מי שרק לומד, זה מעלה גדולה, אבל חסר לו משהו מהותי בנפש. שימוש תלמידי החכמים. השימוש זה לא בתה וקפה, שימוש זה לשבת איתו ולראות מגיע אותה שאלה כפול עשר, ואיך הוא כל פעם מורה הוראה שונה, ומה החילוק, ולמה, ואיך. ותלמיד חכם אמיתי גם חולין שלו צריך תלמוד. אין שום תנועה שלו לבטלה, כל תנועה שלו שקולה, מדודה. איך הוא ניגש לעומק, איך הוא ניגש באיזה סברה. רוב העולם, תדעו לכם שהוא חיים מאוד מאוד שטחי. רוב העולם מנהל חיים מאוד מאוד שטחיים, שט על פני המים. בשביל זה גם סובלים הרבה, בשביל זה הם לא יוצאים מבעיות. אלו שחיים, לוקחים את החיים יותר ברצינות, אולי הם מתמודדים יותר. ומתמודדים אולי קצת התמודדות אפילו קצת קשה לפעמים, אבל זה שווה, כי ההתמודדות היא שווה כל מחיר. הם קונים קניין וקניין רציני מאוד בנפש. וכשאדם משמש תמיד החכמים, הוא מבין את העומק והסברה של כל מימרה, אז הוא מקבל גישה אחרת לחיים. הרב וולבה כותב בעלי אישור, שאנשי התורה חיים בעולם ברור, כמונה תלמידי החכמים, אלה שרגילים ללמוד סוגיות בעומק ולכוון לאמיתה של תורה, הם חיים בעולם ברור. הם יוצאים מהספק לוודאי, מהשמע לבריא, ומנהלים חיים מאוד מבורכים ותקינים, חיים מאוד מדויקים. הייתה אשתו נוטלת תפיליו, אז מה קרה? שימש תמיד אחרים הרבה, באמת בחצי ימיו. פתאום יום אחד נרדם ולא קם. היה שוק גדול. לא יכלה להשלים עם הדבר הזה. גזירת מלך. לפעמים יש דברים שאין להם הסבר בהיגיון של בשר ודם. והייתה אשתו נוטלת תפיליו. כמונה להתאפס בקרנות המזבח, מחזרתם, מסתובבת עמהם. תראותי התפילין שבעלה הצדיק והקדוש והאדמור הייתה עוברת בית הכנסיות, בתי מדרשות. למה? שנאמר להם מקיימם שמאריך ימים, שנאמר אדוני אליהם יחיו, והוא לא יאריך ימים. עשתה את זה, אומר המהרש"ל, לעורר צער על מיטתו. ואיך זה? ואמרה להם, מחזרתם בתי כנסיות, בתי מדרשות, אמרה להם, כתיב, כתוב בתורה, כי הוא חייך באורך ימיך. תודה רבה. כי הוא חייך באורך ימיך. התורה הקדושה מביאה את האדם לאריכות ימים, לשנים טובות ושמחות ונעימות. בעלי ששנה הרבה וקרא הרבה
שימש תלמידי חכמים הרבה, ולמד הרבה תורה שבכתב, והמון תורה שבעל פה, ונהג כבוד בתלמידי חכמים, וזכה לשמש, לצוק מים. איך כתוב שם פה, ישעה בן שפעת, אשר יצק מים על ידי אליהו. למד לא נאמר אלא יצק, מלמד ששימושה של תורה גדול מלימודה. אז מפני מה מת בחצי ימיו, ולא היה אדם מחזירה דבר, כולם פה שלהם נעול. שלכאורה זה בניגוד להבטחת התורה, למען יאריכו ימיכם. פעם אחת התארחתי אצלה. תראו איזה מדרגה הייתה לאישה הזאת, שאליהו הנביא מתארח אצלה, שאליהו הנביא מדבר איתה, שאליהו הנביא מתעסק איתה. הוא מספר שפעם אחת מתארח אצלה. האמת שיכלו לענות לה למען יארכו ימיך בעולם שכולו ארוך, למען יתאבלך עולם שכולו טוב. ולמה הם לנו לככה? כי יש דורשים חייך בעולם הזה, אורך ימיך לעולם הבא. קודם כל אליהו הנביא ישב איתה, וכדרכם השיחה, תקליט עובד, מספרת לי כל תום מורה, ואמרתי לביתי, במחילה במחילה אפשר לשאול קצת שאלות אישיות? כן, בטח. בתוך, במי נידותך, מה הוא אצלך? תחשיב הימים הראייה הראשונה של נפתח מה שנפתח מעיין. איך הוא יתנהג בענייני הקרבה וחלילה נחשב באיזה איסור? זה דאורייתא, חדשום, זה קראת. ואבוי, חסי שלום, מה פתאום? אליהו הנביא שמע בישיבה של מעלה שמת על העניין הזה, שהיה חסר קצת משהו בנידה. לכן שאל דווקא בנקודה הזאת, יותר מהשאר איסורים. ושאל אותה קודם על ימי הנידות ואחר כך על ימי הליבון, כדי שתתוודא ותאמר את האמת, שבימי הליבון הוא לא נזהר, למרות שלמעשה אין חילוק ביניהם, ושתיהם אסורים. אבל בשביל להביא אותו לתיקון, אז הוא פתח איתה. בכלל שהחכם הוא בעל ראייה, אז הוא הגע בנקודה שאולי תכאב, אבל הוא הגע בדיוק בנקודה. כשזה בא מראייה זה יהיה מאוד מדויק. חס ושלום, מה פתאום, חס ושלום, בר מינן, מה פתאום, חס ושלום, אפילו באצבע קטנה, לא נגע בה. עוד שאל אותה, בימי ליבונך, נו, אחרי שעבר השלב ראשון, בכל זאת נקיים וכו', איך הוא התנהג בכל מיני עניינים של... תשמע... כי בגדול בגדול, שתיהם אסורים כמו שאמרנו. אז היא אמרה לו, תראה. אז היא אמרה לו, תראה, אכל עם מי, ושתה עם מי, ושן עם מי, כמה אפילו בקירוב. רק אולי עלתה על דעתו על דבר אחר. לא בר מינן מעשים, אבל רק אתה יודע, ככה קצת זה, כמו היום יש להם קווים אדומים, ירוקים, סגולים, כל מיני. אותו מזרון, אבל לא זה, אבל לא זה, אבל יש זה, ויש כל אחד בסדין שלו, וכל מי שתהיו הסיפור הסבתא. אמרתי לה, אליהו הנביא אומר לה, ברוך המקום שהרגו, שלא נשא פנים בתורה, אפילו שלא עלתה על דעתו לעשות עבירה, כאילו גופו של עניין, אבל תורה שהקדוש ברוך הוא לא נשא לפנים,
שהרי אמרה תורה ואלישע, וידעת ומתה לא תקרב. אז מה לומדים מכאן? קירוב בשר אסור, כמו מעשה עבירה. כל קריבה במשמע. כי אתה רב דימי מארץ ישראל אמר, אותו תמיד לא ישן ממש בקירוב, אלא מתחד אהבי. מה שנקרא מזרון זוגי. רחוקים, אבל חשב שזה, אוי, וזה, יש מרחק, אז זה מספיק. הוא סבר שמותר אז. מר ואמרי, אמר רבי יצחק בר יוסף, סינר מפסיק בינו לבינה. כמובן היה איזה חציצה. זה בגד עדין שמפריד ביניהם. אבל מה לומדים מכאן? לומדים מכאן פרק עצום. א', שאסור להקל בשום הלכה. ב', ככל שנשמתו של אדם נוטה לשלמות יותר, תהווה לעשות חומרות יותר. ככל שאדם יוצא רחוק מהשם, יחפש תמיד להקל. סימנך בתרעניה, אז לא עניות. למה גמרא צריכה לטרוח? לספר לנו את כל המעשה הזה, שהיא תהילה בכל מיני מקומות, עד שאליהו הנביא זכור אותו בעצמו נגלה עליה, ותרח אצלה, ודיבר איתה, והסביר לה. כדי להורות לנו כמה עושים עניין מהדבר הזה למעלה. כמה צריך להיזהר. במדרש רבה מוסיף על זה, תמן תנינן, בארץ ישראל, הביאו מתונים בדים והעמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה כיצד. כיצד יעשה אדם סייג לדבריו, כדי שעשתה התורה סייג לדבריה. הרי הוא אומר, ואלישע מידת ומתה לא תקרב. יכול אולי כל מיני קרבות. וידבר עם הדברים בתהילים, תלמוד לומר לא תקרב. יכול שאני מוריב גדיה על המיטה, לא תקרב. אולי תכרז פניה, תכחל את עיניה, ויטול למנה כל מיני תקוס. וכולי, מכאן אמרו, כל המנבלת עצמה ומי נידתה רוח המנוחה ימנה. מתקשט את עצמה, אין אורח המנוחה ימנה. הכוונה לא להגזים למעלה ולא למטה, אלא מה שתקנו רבותינו, הפוסקים בעניינים אלו, שלא להקל מחד, ולא להחמיר איפה שלא צריך. גם צריך לזה לא להחמיר מדי, שאני חומרת דעת הידי כולה, זה גם מסוכן, לכן חייב לדעת הלכה. זוג נשוי חייב, חייב. לא צריך מומלץ, חייב ללמוד הלכות שקשורות לזוג נשוי. ביחד ולהקיף, יש הרבה מענה לזה היום, המון מענה לזה. חייב כל יום 10 דקות, לא צריך יותר מזה. לשבת 2-3 הלכות ולהבין ולהפנים. יש פרטי הלכה רבים, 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 וצריך להיות מונחים בהם. עליו השלום הרב עובדיה עשה המון סדר בנושא הזה, ומצווה ללכת על פי שיטתו הטהורה והקדושה. תנו רבנן! מי כתב מגילת תענית? הנפקמינה, רק לפני שאני יוצא מהעניין, זה איכות הילדים. הנפקמינה הבולטת זה איכות הנולדים. יכול להיות שנגזר על אדם לעבוד קשה לפרנסה שלו. ויכול להיות שנגזר על אדם להיות מטולטל בכל מיני התמודדויות. זה חלק מהחיים. אבל בזה לא כדאי להיות מטולטל. זה נושא שחייב להיות יציב, ברור וקבוע בו. ומי שנוהג בו נכון, מרוויח. כשהם קטנים לא מרגישים את זה. הם קטנים. אבל בגדול הנערים. כשהם גדלים פתאום תורות הנטיות הטבעיות של כל אחד, ואז תורות ההבדל. מי שכל היסוד שלו בטהרה ובקדושה, המשיכה הטבעית שלו זה לבית מדרש, לדבקות, לחיות האלוקית.
וזה משקל גדול מאוד. זה חשוב, חשוב, חשוב. אבל מי שאין לו זה, אז יש לו בעיה מסכן. יש לו בעיה. לכן חשוב בדבר הזה לא להקל ראש. זאת ועוד, השם יתברך ברא טבע בעולם. אישה אוהבת הנהגה, צריכה הנהגה, זקוקה להנהגה. אבל היא צריכה לדעת שבא לו אדם יציב, ברור וחזק. יציב שהדעה שלו לא מתחלפת כמו צבעי הקשת. ברור, בלי ספקות, וחזק שיודע לעמוד אחרי המילה שלו. שומע ועמוד שדרה חזק לבית, כל הבית יהיה חזק. שאלו תנאי הבסיס של הבית, והוא גם בונה מהלכים, שיטה בהלכה. אנחנו בבית נוהגים על פי חכם פלוני, על פי פוסק פלוני, ככה וככה וככה. פה זה נגמר. זוכר לפני המון שנים, אבא לקח עט, עשה לנו ככה. אתם רואים את השפיץ של העט? ככה, ממש כמו שאני אעשה לכם. אתם רואים את השפיץ של העט? יכול רק משהו אחד להיות נעוץ עליו. אם הוא נעוץ פה, הוא לא יכול להיות נעוץ פה ולא פה ולא שום מקום. בית יהודי צריך להיות ככה. חוד אחד, עשה לך רב, לא רבנים. יכול לקרוא לך שעה, שבוע, חודש, שנה, 10 שנים, אבל צריך לבחור. ביום שתבחר זה אותו לך עליו, ואחריו עד יום אותך. וכאן זה שאלה גדולה. זה שאלה מהותית עם הרבה הרבה משקל. כשבונים בית על פי הנהגה נכונה, הבית מקבל חוסן, מקבל קו, מקבל דרך. זה בתים שבדרך כלל, בדרך כלל, בדרך כלל, כמעט, כמעט אפס טעויות. כמעט אפס תקלות. כשניגשים נכון, קונים עולם. קונים עולם, עולם, עולם. עולם ומלואו. אלו שחובבנים, אני כל הם חובבנים. אחים לרב פלוני וגם אלמוני וגם פלמוני וגם... הם יוצאים ריקים מכל העולם. הם לא יכולים בסוף לקבל מאף אחד. כי בזמן אמת שהם צריכים ישועה, מסתכלים מי הצינור שלהם. אבל הם לא מחוברים לשום צינור, אז אין להם ישועה. קו אחד ודרכו. פעם אמר לנו אבא, עליו השלום, אמר ככה, אני לא יודע כל המילים, אבל בערך המילים שהוא אמר אני אחזור. אדם שקשור ברב טוב, בחייו, הוא קשור באמת ברב, באותו צינור שהוא קיבל תשובות מהרב בחייו, גם אחרי פטירתו של הרב הוא ימשיך לקבל תשובות. מי שהיה קשור למשל באבא שלי, יותר יותר שנה בערב ועליו השלום, והם מקבל תשובות בשיעורים שלו, כמה יום הוא ידליק טייפ, שיעור רגיל בדיסק של הרב, לקבל תשובות לכל השאלות. ומי שלא היה רגיל מהצינור הזה, אז הוא לא יקבל תשובות בזה. מי שקשור, הקשור ממשיך, זה בר קיימא. זה בר קיימא. אבל בשביל זה חייב להיות חזק, ובמבחן שלא זז. ומי שעושה ככה מצליח. את ההבדל רואים בילדים. הם קטנים, תינוקות, קופסים, מקפסים בכל המקומות. אבל כשהם גדלים, פתאום רואים, רואים בר מצווה, פתאום התור החנתיה של זה לבית מדרש, לשקידה, להתמדה, למתיקות של סוגיות. ואחד, תן לו איפה לקפץ כל יום מוקדי. אחד תן לו כל יום רק לאכול ולרעוס, השני תן לו להרביץ מסכתות. שתהיו לכאורה באו מבית של תורה. אבל מה הם ינקו?
ופה זה משקל גדול. כי מה הם יהיו עושים? לכן אשרנו שאנחנו מזדקרים. אשר האדם שמזדקח, ניתר ומתקדש, שהידי זה קונה קניין עצום לדורות ודורי דורות. זה כן השם לאור באור החיים, לעשות רצונו כרצונו, עובדו בלבב שלם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן.